כמה שנים אתה משחק בארץ? 5 שנים. היה כבר בשנים קודמות מקרים כאלה, כמו של השנה, של קריאות כאלה? לא. מה אתה אומר על זה? זה לא נעים, אבל אני לא חושב יש רייסיזם. גזענות. כן, בפנים עם האנשים האלה. הם, שמעת מי שעושה את זה, וכולם להמשיק עם זה, אבל לא מפריע לי, באמת. אתה לא חושב שזה גזענות, אתה חושב שזה חלק... זה לא נעים. אתה מבין? לא נעים בשביל האנשים ישראלים. הם אנשים טובים, לא צריך לעשות את זה בכלל, אתה מבין? אבל להפריע לך לשחק זה לא מפריע. לא, לתת לי יותר מוטיביישן. יותר מוטיביישן, כן. אוקיי, בהצלחה. מכבי נתניה פותחת בהרכב התקפי עם 3 חלוצים. האיש במרכז התמונה, רונן שפירא, מצטרף בהתקפה לשקבירין ופיליפ צ'וק. גם מכבי תל אביב עם כוונות התקפיות, מליקה לצד דריקס, וכל זאת במקום אבי נמני הפצוע. ולראשונה לאחר זמן רב, האצטדיון בנתניה מלא כמעט עד 0 מקום למשחק בין מכבי נתניה לבין היריבה הוותיקה מכבי תל אביב. לפני המשחק, נציגים מארגון שחקני הכדורגל מחלקים זרי פרחים לא רק למקנקי ולקרגיל, אלא גם ליתר השחקנים הזרים שמופיעים בשתי הקבוצות, כאות מחווה על הידידות ששוררת בין השחקנים הישראלים לשחקנים הזרים. שריקה של השופט סבי אל נקווה, מכבי תל אביב בכחול תתקוף את השער שמשמאל והכדור של שלח. עכשיו אבי כהן עובר את השחקן שלו, מחפש את השחקן הפנוי, ניסיון של קרגיל, אבל הכדור מגיע לאיציק זוהר בצד ימין. כדור שם לתוך הרחבה, דריקס לא מגיע בזמן, אל בזוצר. שקבירין עכשיו הולך, וכמעט מפקיע. הייתה שם טעות בהגנה של מכבי תל אביב, שקבירין קיבל את הכדור במצב מצוין, ולא היה רחוק מהפקעה, הזווית קצת קשה, וברוב חוסם את הפינה, וזה קרן. עכשיו מליקה לבדו מול אסידום, זה יכול להיות מסוכן. מליקה, יש לו ריצה, הוא עובר את אסידום, פועד לשער והחוצה. ומה שהתחיל כהתקפה מתפרצת של מכבי נתניה כמעט נגמר בשער למכבי תל אביב. הוא הסתיים במתפרצת לזכות מכבי תל אביב. מליקה הוא אחד משחקני המתפרצת הטוב ביותר מהטובים בארץ. בכל מקרה, בגלל שנתניה הולכת עם הרבה שחקנים קדימה, ומתברר של 3 החלוצים מצטרפים הרבה שחקנים למכבי תל אביב, יש את האופציה של המתפרצת. הלל חפש את דריקס, כדור מצוין, חלפון, דריקס יכול להפקיע, מתעתע בחלפון, דריקס מפקיע! 1-0 מכבי תל אביב! אמרנו קודם, הרבה אוויר בהגנה של מכבי נתניה, דריקס ניצל את זה, מצא את הפרצה, חלפון לבדו לא יכול להושיע מול דריקס ב-1-1, ו-1-0 למכבי תל אביב, אנחנו בדקה ה-17. היתרון של מכבי תל אביב הוא במשחק המסודר במרכז המגרש, היות ונתניה משחקת עם 3 חלוצים, והקשרים מצטרפים מיד, נשאר איזשהו חלל שלא מאפשר משחק הגנתי כמו שצריך. כאן אלי דריקס מפגין משהו מהרפרטואר שלעיתים נדירות אנחנו רואים אותו, עובר בלם ומשכיב את השוער ומעלה את מכבי ליתרון. תקווה, הוא שצריך לנווט את הכדור, נותן אותו לז'אנו, וז'אנו ממתין, מנסה עכשיו להכניס את שפירא, שפירא יכול להפקיע! איזה הצלה של אוברוב! קשה מול השוער הזה בכדורי הגובה. המסירה המצוינת של ז'אנו מוצאת במצב מצוין את שפירא, והכדור שלו הלך אל החיבורים, גם אוברוב הלך. הנה הכדור של שפירא, מן הקרן. שקבירין בועט, ואוברוב נופל טוב אל הכדור. בשבוע שעבר ספגה מכבי תל אביב כנס בעקבות החזיז שהושלך ברמת גן. אחרי השער של מכבי תל אביב כאן בנתניה עוד חזיז, והמשטרה מחפשת את הזורקים. עכשיו שפירא, יש יתרון מספרי לחלוצים של מכבי נתניה שנעלם, אבל הכדור עכשיו אל שקבירין. זה צריך להיות שער למכבי נתניה, זה לא שער, זה קרן.
שקבירין חשב אם בשמאל או בימין, אם לפינה הימנית, אם לפינה השמאלית, ואסור לחשוב כאשר פולוקרוב נושף בעורפך. עד ששקבירין מארגן את הכדור, רגל של פולוקרוב, וזה בחוץ. שפירה עם הקרן. תקווה שם בתוך הרחבה, גם חלפון עולה לכדור הזה, חלפון נוגח! הכדור ברשת, אבל הייתה שם עבירה של חלפון. וסביאל נקווה רואה את זה. אולי בעצם העבירה הייתה של תקווה, בואו נראה את זה. תקווה וחלפון חיכו לכדור הזה, שהולך לו באוויר, הנה חלפון הולך. כן, העבירה היא של תקווה על השוער אוברוב. שבירים. הולך טוב על הקו, שלח נוגע, וחוץ למכבי נתניה שקבירין כבר נכנס עכשיו לתוך הרחבה, מצליח לגוע פעם אחת בכדור, עכשיו הזדמנות של תקווה, תקווה בועט, והכדור בחוץ! דריקס, מליקה, מכבי תל אביב אולי רוצה להשיג בכל זאת שער שני לפני השריקה. שופט רץ אל מליקה ואומר לו בלי הצגות. מליקה גם סופג כרטיס צהוב על ההצגה הזאת כביכול. בואו ונראה דראפיץ' על מליקה. לדעתנו הוא שם לו רגל בתוך הרחבה. הפעם מליקה צודק. זהו אבישי ג'אנו. יש לו מסירות טובות בדרך כלל. הנה הכדור הקשתי, אבל הוא ברוב. מסירות בלי טובות. בלי שום בעיות. מסירות טובות לז'אנו, עצירות מצוינות לאוברוב. ושער אחד של דריקס, וזה מה שעושה את ההבדל בתוצאה לפחות בין שתי הקבוצות האלה, מכבי תל אביב, אחת, מכבי נתניה אפס, יתרון מוחלט למכבי תל אביב במשחק. אין שינויים בהרכבים, מכבי נתניה פותחת בחצי השנייה, בפיגור של שער אחד בלבד, למזלה. וכבר הכדור נחטף על ידי מכבי תל אביב, מליקה רץ, מקנקי בא מאחור, דריקס לידו, גם זוהר, זוהר מקבל את הכדור, דריקס מנסה להתפנות, אבל אלבז יוצא מן השער ומרחיב. זהו פיליפ צ'וק, מנסה לברוח משלח, אבל קשה מאוד לעבור את השחקן הקשוח הזה, ועכשיו שלח עושה עבירה. שעון על הדקה ה-51, מכבי נתניה מתעוררת, גם הקהל שלה. ז'אנו לוקח את הבעיטה החופשית. ושפירה כמעט! אוי, זה היה קרוב. רונן שפירה יכול היה להשוות עכשיו, הכדור של ז'אנו הולך לראש שלו, ומשם למטה, סמוך מאוד לעמוד, והחוצה. קנקי, דריקס, מנסה להכניס את מליקה, אלבז מחטיא את הכדור, איזה שער! אוי, איזה שער! אומלל מבחינתה של מכבי נתניה. הנה, שימו לב למהלך הכדור, נגיחה אחת של מקנקי, עוד אחת של דריקס, יציאה של אלבז מהשער, מליקה רחוק מאוד, אלבז צריך לקחת את הכדור הזה, אבל הוא מעטל בו, ומליקה, יש לו זמן להקפיץ פעם אחת ולבעוט בפעם השנייה. ו-2-0 אומלל מאוד מבחינתה של מכבי נתניה. שוב מנסה מכבי נתניה לעשות משהו. פקר. ז'אנו. התאיה היפה של ז'אנו. מה יצא מזה? חלפון! עוד ניסיון אחד. והכדור בפנים. הנגיעה האחרונה של ערן פריזן. והתוצאה 2-1. ערן פריזנט מצטרף לרשימה נדירה של 5 שחקנים שהכניעו עד היום את האיש שבמרכז התמונה אוברוב. פריזנט הוא השחקן השישי, וזה היה קשה קשה. ז'אנו התחיל את המהלך בצד ימין, הקשיט את הכדור, חלפון הכניס ללחץ את ההגנה של מכבי תל אביב בכדור הרוחב הזה. היה ניסיון ראשון, והנגיעה האחרונה של פריזנט שלח את הכדור פנימה 2-1. מליקה שנפגע יוצא, ובמקומו ייכנס ניר סביליה.
מליקה היה מצוין במהלך המשחק. משום מה הוא לא הפגין רעב לשערים, יכול להיות שהצעיר הזה מניר סביליה יעשה את זה במקומו. טריזנט. סביליה, עכשיו איציק זורק, השם מקנקי פנוי לגמרי במרכז. סביליה, קלינגר ומקנקי רוצים מסירה, סביליה עדיין לא מוסר, סביליה בועט וסביליה כובש. זה פשוט לא יאמן הבחור הצעיר הזה. תשמע, אני חושב שהוא עשה פה את אחד השערים היותר אינטליגנטיים שראינו השנה בכדורגל. בחור, שחקן צעיר, רק עכשיו גמר גיל נוער. כולם הרי חיכו שימסור או למקנקי או שימסור לקלינגר שיצטרף. שים לב איך שהוא מרים ראש, מזהה את המיקום הלא נכון של אלבז ועושה את זה כמו וטרן וכמו חלוץ גדול. ושריקת הסיום של סביאל, נקווה ניצחון 12-13 משחקים למכבי תל אביב, ושער יפהפה של סביליה בסיום.